אנחנו נמצאים בחדר הכושר איירון ג'ים בקדימה, חדר כושר שהוקם לפני שנתיים לערך, קצה לקצה, מההתחלה עד הסוף עם טוטל פיטנס, מהמכונות דרך סטודיו הפילאטיס לסטודיו חוגים שלנו, כולל הגומי של הרצפה, הכל הוזמן מטוטל. מה שמבדל את איירון ג'ים משאר חדרי הכושר זה נכונות לתת מענה לכל סוגי האימונים. אנחנו יודעים לתת מענה לפאורליפטרים, בדי בילדרים, פילאטיס, יוגה והכל במחירים נגישים לכיס. כשאני פניתי לטוטל, הרעיון היה לייצר one stop shop. אמרתי, אוקיי, אני אלך לטוטל פיטנס, הם יודעים לתת לי מעטפת כוללת, ואני קונה הכל במקום אחד. תכננתי גם להוציא יותר, אמרתי, אוקיי, אני משלם על הנוחות הזאת יותר, והופתעתי לטובה. שילמתי על הנוחות הזאת פחות ממה שתכננתי לשלם על זה אם הייתי מפצל את זה לכל מיני הזמנות. הבאנו את הציוד הכי טוב, שנתן לנו מענה מקיף להכל. עכשיו, בינינו, כשאתה מקים מתחם, יש עלות. עכשיו, זה לא משנה אם העלות הייתה 100,000 שקל, או 200,000 שקל, או 300,000 שקל, זה עלות חד פעמית. הבעיה היא התפעול והשירות, של טוטל פיטנס יודעים לתת לך ברמה מטורפת. כאילו, אתה מקבל מוצרים שהתקלות שלהם, במידה ואתה מטפל בהם כמו שצריך, הן מינוריות, וכשהן מתקלקלות, הם יודעים לבוא ולתת לך את המענה הכי מהיר והכי יעיל, כדי שתוכל להמשיך לתפקד. כשמגיעים, וואו, איך המקום נראה, איך המכונות נראות מדהים, איזה מקום מתוחזק, וואו, אין תקלות. גם כשיש תקלות, מתקנים נורא מהר. מדהים, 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 אנשים עפים על זה.